שלום וברוכים הבאים ליהודי ודמוקרטי. אנחנו נמצאים בתחילתו של השבוע השביעי למלחמה, ולצד כל הרצון הגדול של יחד ננצח, אנחנו גם מזהים פה ושם בקיעים ומחלוקות שאולי צריך לדבר עליהם, ולא לטאטא מתחת לשטיח. שניאור, שלום, מה שלומך? שלום לך, דרור, מה שלומך? בסדר גמור. אני זוכר לפני שבוע היינו כאן ושאלתי אותך משהו שאותי מטריד, אני לא מבין איך אותך זה לא מטריד, איפה היה אלוהים או איפה הוא נמצא בימים האלה, ולמה הוא לא, מה שנקרא, שומר עלינו. אני חושב שומר עלינו, ואני גם הגבתי לך בזמן אמת. אז השבוע דווקא מי שגילתה את אלוהים זה דווקא גלית דיסטל אטבריאן. בוא נשמע. כי אני בחורה מאמינה, ואני חושבת שה... דרכי העלמות וההסתרה של הקדוש ברוך הוא הולכים ומתשתשים, הוא מדבר אלינו, ינון, הוא מדבר אלינו. היה בבוקר הזה חרון אף, חרון אף. תינוקות שרופים, גופות שפשוט הוציאו מהם איברים, נשים שנשברו להם הרגליים מרוב אונס, זה חרון אף. זה אלוהים מדבר ואני הקשבתי לו. זה הדברים של גלית דיסטל, שהיא בעצם גילתה את אלוהים, שהוא כועס עלינו כנראה על משהו, אני לא יודע על מה, אבל חרון אף זה כעס, כעס תנכי כזה. מעניין אותי מה אתה חושב על זה. וגם בכלל, על תובנות של אנשים שעכשיו מגלים שבעצם אלוהים זה ישות שכועסת עלינו על משהו שעשינו, אולי בכלל אלוהים הוא השם בכל האירוע הזה, ולא הממשלה שהיא הייתה חברה בה, שבעצם עכשיו היא שומעת את אלוהים, אבל לא שמעה בזמנו, הם לא שמעו את האזהרות של כל הדרג הצבאי, שאומר להם, תקשיבו, אנחנו בפני מלחמה רב-זירתית, אולי היו צריכים להקשיב עוד אז, ולא לגלות את אלוהים אחרי האסון. אני אמר לך שני דברים של הקדמה, לפני שאני אתייחס לגוף הדברים שלה. א', אלה שיודעים להסביר למה זה קרה וכבר, ויש להם את כל הנתונים, אני חושב שהם במצב, לא יודע איך להגדיר את זה, אבל זה לא, אין בזה הרבה היגיון, ואלה סתם דברים, כי אף אחד לא יודע. גם אלה שאומרים לך שהם יודעים הכי טוב. הדבר השני שאני רוצה לומר, וזה מתקשר למה שהיא אומרת, זה שאין ספק, שביום הזה, בשבעה באוקטובר, כולם יגידו לך את זה, התרחשו דברים שמימיים, לא הגיוניים, גם צבא, שהוא הכי לא מוכן ולא ערוך לאירוע כזה, אבל הרצף, ההשתלשלות של הדברים והכישלון הקולוסלי בכל השדרות, זאת אומרת, גם במודיעין, גם בערכה, גם בירחות, גם בגדודים שהיו שם, בכל הפרמטרים, היו שם כישלונות קולוסליים. מה אתה רומז? שנייה, אני אומר עד הסוף, אני אומר, שלי זה נראה כמו איזה משהו שמימי. ועדיין, having said that, מה שנקרא, כל אחד שיש לו קשר ויש לו אחריות לעניין הזה, הוא צריך לשלם את המחיר, הוא צריך לתת דין וחשבון, כי גם כשבורא עולם מחליט לעשות כל מיני דברים, זה לא מסיר אחריות מאיתנו. אנחנו מאמינים שכן, בורא עולם, כשהוא רוצה לעשות משהו, אז קוראים דברים שאנחנו, שהם הכי נסתרים והכי לא מובנים, יש שיר, אתה מכיר אותו בטח, יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. זה רוגוב. כן, זה נאמר בדיוק על הדברים מהסוג הזה, דברים נסתרים שאנחנו לעולם לא נבין ולא נדע. אבל יש דברים שניאור שלא כל כך נסתרים, זה לא כל כך נסתר. יש כאן ממשלה שהיא כושלת, לא, מה שאני יודע זה מה שאני רואה ומה שאני שומע. קודם כל, אחת התופעות, כן. מה שאני, אתה יודע, אתה מדבר איתי על דברים שאנחנו לא יודעים, מדבר איתך על משהו שאנחנו כן יודעים. יש כאן כישלון מאוד מאוד גדול של הצבא, וכישלון מאוד מאוד גדול של הממשלה, שבמקרה גם החרדים מאוד מאוד תמכו בממשלה הזאת, והדתיים וסמוטריץ' וכולי מאוד תומכים בממשלה. ואז מחפשים כל מיני דברים אחרים, יש פה משהו שמימי, יש פה איזה שרשרת מחדלים שהוא כבר, האדם כבר לא יכול היה לשאת אותם. לא, זה פשוט אנשים שקשלו בתפקיד שלהם, ביניהם הגברת גלית דיסטל אטבריאן, שהייתה חברה בממשלה הזאת, מרגישים סוג של אחריות, או ממש אחריות, בתוך האירוע הזה, והיא עכשיו שומעת קולות שאלוהים הוא בעצם כעס עלינו על איזשהו משהו, אפילו שמעתי שזה הכל קשור לערב יום כיפור, שהייתה תפילה שניסו להתפלל בדיזנגוף, ומישהו הפריע, יכול להיות שהכל בגלל זה הרי. אז הסברתי לך. יכול להיות שדבר מוביל לדבר, אלוהים ראה את זה. שהדברים מהסוג הזה, התובנות האלה... זה תובנות של ילדה בת חמש, תסלח לי מאוד, שאומרת, הוא כועס עלינו על אירוע א', אז כנראה שהוא מאפשר שחיטה של ילדים באירוע ב'. בשום אופן לא, חס ושלום, מי שאומר דברים כאלה, הוא שקרן והוא נוכל, ואני לא יודע איזה מילים לומר עליו. אבל כן אני רוצה לומר, ואם אתה הולך כבר לנושא של לקיחת אחריות, אני מזהה אגב תופעה מאוד מאוד מובהקת בשבועות האחרונים, של אנשים אינטרסנטים מהשמאל, מהמחאה, שקודם כל מנסים כמה שאפשר לנקות את האחריות של מערכת הביטחון
מהמחדל הזה, מהשבעה באוקטובר, מהטבח. רגע, אני רוצה לומר, אבל תן דברים, על מה אתה מדבר? אני מדבר על אנשים. אני מזהה בשמאל, מה אתה מזהה? אני מדבר על אנשים שמפנים את כל האש לעבר הממשלה. עכשיו, לממשלה יש אחריות מיניסטריאלית. יש לה אחריות כי היא הממשלה והיא מנהיגת המדינה, אבל מי שבסוף, בסוף, מי שבקצה נמצא, ומי שהיה אמור לעצור את זה ולמנוע את זה, ברור. זה מערכת הביטחון. לא, הבעיה היא שמערכת הביטחון, זה הצבא, אני אגיד לך זה מה אתה השבק. מזהה. נכון, אתה צודק לגמרי. הם, יש להם אחריות ישירה, לא. נכון, הם גם לקחו אחריות, וגם כולם יודעים שיום אחרי, או אפילו יום לפני שהמלחמה מסתיימת, הם פורשים מתפקידם ועוזבים, ואנחנו סומכים עליהם. הבעיה שלנו זה עם האנשים הפוליטיים, עם הממשלה, עם גלגול האחריות. זאת הבעיה. אז אני אמרתי, ושוב, ואני אומר שוב, ואני חושב שיום אחרי המלחמה, אבל יום אחרי המלחמה, לא עכשיו, מה שקורה עכשיו, אני עוקב, יש לי, לא יודע למה, אני עוקב הרבה אחרי ערוצי התקשורת של החמאס ושל עזה, מעניין אותי לראות מה הם רואים שם. אתה יודע מה הדבר שהכי מענג אותם, מה הדבר שאוהבים ממנו הכי הרבה עידוד? זה כל ההפגנות האלה והקריאות לנתניהו שהתפטר עכשיו, והממשלה שתתפטר עכשיו, וההדחה עכשיו. זה בסדר, מותר לעשות את זה, אבל אני חושב שזה שירות לחמאס, זה okay. שירות לאויבים שלנו. אלה שעכשיו מתעסקים בזה, ואגב, קראתי מאמר מאוד מעניין במעריב, שקורא לגיא פלג לא להתעסק בדברים האלה. עכשיו, אתה בטח קראת את המאמר כן, הזה. כן, וכתבתי את זה, ואני כתבתי, מה שכתבתי זה רק שהקריאה שלו לנתניהו, שהוא מסוכן לישראל, עכשיו באמצע המלחמה, הקריאה הזאת בעיניי היא מוטעת, בגלל שזה לא יכול להיות, הוא לא יכול לעזוב את התפקיד שלו, הוא יכול לעזוב את התפקיד שלו, סליחה, אי אפשר להוריד אותו מהתפקיד שלו כרגע. אז רק על הקריאה הזאת, הספציפית הזאת, יצאתי נגד. אז אני מסכים עם מה שכתבת, ואני מרחיב את זה, ואני אומר שבשעה הגורלית הזאת, בשעה הזאת שתותחים רועמים, בשעה הזאת שאנחנו רק ביממה האחרונה שומעים על 10 חיילים שלנו שחרפו את נפשם ומסרו את נפשם ונהרגו בקרבות בעזה, זה הזמן להתלכד ולהתאחד ולא לתת אפילו פירור של נשק ותענוג לאויבים שלנו שמבקשים את רעתנו. ואני רוצה גם, בהקשר הזה גם, להראות לך קטע ממאמר שנכתב בעיתון הארץ על, הנה, ההתקוממות החרדלית בצבא, גל דתי לאומני פוקד את צבא היבשה הפועל בעזה, תקסים דתיים הכוללים קריאות לנקמה ולהרג, הבטחה לחדש את ההתנחלויות בגוש קטיף, תפילות המוניות בחסות רבנים אזרחיים ועוד, וזה סימפטום לאיזה, למשהו שקורה אמנם בשוליים, אבל צריך לדחות אותו לחלוטין, את התופעה הזאת, של אנשים שמוצאים עכשיו זמן, דווקא בזמן הזה, כשאנשים, כשיש בלי סוף אנשים, חיילים שלנו, שנמצאים בקרב ומסכנים את נפשם בשבילנו, ומשמיצים אותם, מתיחים בהם אלבונות, אני חושב שזו תופעה שאתה גם צריך לגנות ו... לחלוטין, מי תהיה חלבונות בחיילים, בחיילים? הנה, עכשיו הראיתי לך, ואני חושב שאם מישהו מסתובב קצת ברשתות החברתיות, יכול למצוא לאיזה עוד מקום ו... ולצערנו, ואני חושב שאם אתה מסכים איתי בעניין הזה... כן. נעבור לעניין אחר, דבר שעשה, אי אפשר שלא יכול לעשות קווץ' בלב, לשמוע על הסיפור של אלינה פלחטי, שהיא נהרגה, היא בת 23, נהרגה במסיבה ברעים, ונקברה בבית שען מחוץ לגדר, בחלקה שנקראת חלקת ספקות. שאני לא יודע כל כך מה זה אומר, היא בעצם התחילה תהליך של גיור, היא עברה שלב ראשון, היא לא הספיקה לעבור את השלב השני, היא הגיעה למסיבה שם ונהרגה, יחד עם חברים שלה. והמועצה הדתית, שאנחנו יודעים שזה מקום שהרבה פעמים ההיגיון והחמלה לא ממש מגיעים לשם, החליטה לקבור אותה מחוץ לגדר. עכשיו יש עדכון לזה שבעצם לקחו איזה גדר מאבן, שעכשיו הנמיכו קצת את הגדר, בגלל שהאימא התראיינה ואמרה עד כמה שזה כואב להם, הנמיכו קצת הגדר או שברו חלק מהגדר כדי שכאילו יורגש שהיא חלק מבית הקברות הרגיל. אף פעם לא הבנתי את הדבר הזה שמישהי שאתה יודע, איך אפשר שלא להפעיל איזשהו היגיון בריא כשאתה בא ומחליט לגבור מישהי מחוץ לגדר כי היא לא עברה את כל התהליך של הגיור. איך אפשר בכלל לחשוב ככה? אני באמת לא מצליח להבין. אז הנה, אני אדייק אותך בפרט אחד שיהרוס את כל הסיפור. מסתבר, ואני בדקתי את הסיפור הזה לעומק, היא לא נקברה מחוץ לגדר. היא נקברה מחוץ לגדר. אז אני רוצה לומר את זה, אני הקשבתי לך בקשב, נכון, הקשבתי לך, אבל אני גם שמעתי את זה, שזה מין גדר נפרדת לבית הקברות הרגיל. אז הנה אני אומר לך, בבית העלמין הזה, בית העלמין גדול, שיש פה חלקות מסוימות, יש שם חלקה של יהודים, שמבקשים ומעוניינים להיקבר רק ליד יהודים, כמו שבן משפחה לצורך העניין רוצה להיקבר רק ליד בני המשפחה שלו, או משהו כזה.
אז שם יש חלקות של יהודים, ויש חלקות של אנשים שלאו דווקא חשוב להם להיקבר ליד יהודים, והיא נקברה בחלקה הזאת. דווקא היא היה חשוב לה, והיא רצתה, כן, והיא רצתה. לא ידוע דבר כזה. אני שמעתי את אמא שלה מתראיינת ואומרת שהיא מתקרבת ליהדות, היא התחילה תהליך של גיור, כל מה שהיא רצתה זה להיות יהודיה, ובמותה, כשהיא נהרגה בגלל שהיא חגיגה עם יהודים, היא בעצם אומרים לה, גברתי, עד כאן. אז לא, מה שאני יודע, זה מה שקרה. מה שאני יודע, קודם כל שיש לזה סיפור, הסוף של הסיפור הוא סוף חיובי, וחבל שאתה לא מציין את זה, שהסירו את הגדר. אמרתי, זה מה שאמרתי. הסירו את הגדר שמפרידה בין החלקות. אז אמרת שאין גדר. אז לא רק שיש גדר, לא, אלא בגלל שלחץ... לא, יש חלקות שונות, זה לא מחוץ לגדר. לחץ... יש שם חלקה מסוימת שקבורים איתה עוד אנשים. אז אתה מסכים איתי שהקבורה שלה היה מקח טעות. וזה שעכשיו מורידים את... מקח טעות? כי עכשיו זה מה שאתה אומר, מורידים את הגדר ומסירים אותה. אני אומר שהמשפחה... בגלל לחץ ציבורי, הייתה כתבות עם האימא, ובגלל לחץ ציבורי הם מורידים ומסירים את הגדר. זאת אומרת, המועצה הדתית הזאת, שלא רק שפועלת בניגוד להיגיון כשמישהי הלכה לעולמה, אלא עכשיו, בגלל לחץ ציבורי, הם מנסים לתקן את מה שהם עשו. אז לא. קודם כל, הבחורה הזאת שנהרגה, היא נהרגה ונרצחה על קידוש השם, ואין ספק שמגיע לה את כל הכבוד הראוי וכל הרגישות שאותו הראויה. שאותו היא לא קיבלה. ואני מקווה מאוד שנתנו לה, ואם לא עשו את ה... אם לא התנהלו מול המשפחה וברגישות, אני חושב שזו טעות גדולה. אבל ככל שאני... עובדה שהאימא נפגעת. ככל ש... בסדר? אבל אני חושב שבסוף, זה שהגיעו להסדר עם האימא, וזה שהבינו שהגדר הזאת שמפרידה בין החלקות, היא לא נקברה סתם מחוץ לגדר, אלא בחלקה שלה היה גדר שמפרידה לבין שאר החלקות, שמה, וזה שהסירו אותה, לי אני לא חושב אכפת, שזה מצוין, לא, בסדר לא גמור, אבל יש אנשים האלה. אחרים שאכפת באופן, להם. כן, נכון, אבל אני אומר לך, תקברו את כולנו מחוץ לגדר, אני, אתה יודע, שכולנו נהיה מחוץ לגדר, יכול... ושרק היהודים הזה יהיו מחוץ מבפנים לגדר. תגיש בקשה, ואני בטוח שיכבדו את הבקשות שלך okay. אחרי ה-120. והנה אני רוצה להראות לך עוד משהו שאני רואה גם בעזה, בתקופה האחרונה. הנה, אנחנו רואים כאן דוכן תפילין. מישהו כתב שזה טוב שזה לא ליד בית ספר, כי אז היו אומרים שזו הדתה, אבל זה מצטרף להרבה מאוד אירועים ותמונות שאנחנו מקבלים מעזה, של התכנסויות דתיות, של תפילות, של קריאת בתורה, של ריקודי שמחה, של שירים יהודיים, ובכלל תופעה גדולה של התחזקות בקרב החיילים בצבא, וזה מלמד על שני דברים. אחד, שאותם חרדים ודתיים שמשמיצים אותם ומתיחים בהם מלבונות, הם כרגע נמצאים בחוד החנית, בחזית, ומחרפים את נפשם. אנחנו לצערנו גם רואים את זה בקורבנות, בחללים, שלצערנו נופלים שם ברצועה, שזה בלי סוף אנשים שהם דתיים וחרדים, ובמצב הרגיל, לצערנו הם צריכים לספוג אלבונות והשמצות, אבל הם אלה שמקריבים את חייהם. אני אגיד לך משהו עצוב על זה, שזה לא רק חרדים, אלא בישראל בכלל, אנשים שהם אחרי כל מיני מגזרים שהיו איכשהו מופלים לרעה, כמו למשל הדרוזים עם החוק הזה שכאילו לא גורם להם לחוסר שוויון, שעכשיו הם נהרגים. אבל עכשיו אגב יש יוזמם... חוק הלאום שעכשיו הם נהרגים ואז רוצים, אוקיי, בסדר, ולהטאבים למשל, להטאבים שלא מקבלים זכויות, ולכן בגלל שלהטאב נהרג, אז גם אומרים בסדר, ונשים למשל שזלזלו בתרומה שלהם לצהל וכולי, התצפיתניות שנהרגו ונחטפו, אז עכשיו... אני אומר, בישראל זה לא רק חרדים, זה כל המגזרים ש... איך שהם משלמים את המחיר הכי כבד, פתאום מקבלים אותם למה שנקרא ישראליות. אז קודם כל, אלה שמשלמים את המחיר הכבד, ואלה שמחרפים את נפשם בשבילנו, הם ראויים לכל הערכה בעולם, וצריך לכבד אותם, וצריך לתת להם את הכבוד, ואי אפשר לסבול את זה, שבכל מיני מקומות מרשים להשתלח בהם, ולדבר עליהם בצורה גסה, ולקרוא למה שקורה בעזה, הדתה. מי השתלח במי? אני לא יודע איפה אתה נמצא. בכל מיני מקומות אומרים מי שמשתלחים. אני אומרת השתלחות באנשים שבחיילים. איפה יש השתלחות בחיילים? עכשיו, לגבי הדבר הזה שאתה הראית, הדוכן חב"ד הזה, הרי אף אחד אין לו בעיה עם זה, וזה לא הדתה ולא שום דבר. הרי על מה דיברו בדוכני החב"ד? שהם נמצאים בבתי הספר, כשתלמידים שהם קטינים, אומרים להם, בוא תניח תפילין, פה הייתה איזושהי סוגיה שדיבלנו על זה אז בתקופה ההיא. אני מתאר לעצמי... אבל זה לא עם חיילים בוגרים, על מה אתה מדבר? מה הקשר בין האירועים האלה? לפי הדיבורים שלך עכשיו, זה נשמע שלפחות בשנה האחרונה לא היית בישראל, אולי היית באיזה מקום אחר, אבל הצורה שבה אתה מדבר, כביכול אין שום שיח של הדתה, אין שום שיח של השמצות כלפי חרדים ודתיים, במיוחד בתקופה בחודשים האחרונים. איזה השמצות יש כלפי חיילים, חרדים? כלפי חרדים וחיילים, ובכלל תופעות שקוראים להם הדתה
בצבא, הנה, אני לא באתי לי עם כל המרים מקומות. אבל סתם להגיד, זה גם אני יכול להגיד סתם להגיד דברים. אני חושב שכל מי שקצת ער לי על ההתרחשויות, ומי שקצת נמצא ברשתות, רואים את הדברים האלה, אבל הנקודה שאני רוצה לומר היא דווקא נקודה חיובית, וזה מצטרף לדבר השני שרציתי לומר, שאנחנו רואים בלי סוף חיילים גם שאינם דתיים, אפילו רחוקים משמירת תורה ומצוות, הדבר שמעלה להם את המורל, הדבר שנותן להם רעל בעיניים, זה דווקא ההתקרבות וההתחזקות לדת. כל דבר שגורם לחייל להרגיש חזק יותר, הוא מבורך, לא משנה מה בעיניי. אז דווקא הדברים האלה, דווקא הקשר שלהם לדת היהודית, ולנשמה היהודית שלהם, זה מה שגורם להם למורל גבוה, וזה דבר מבורך. ואני רוצה עוד דבר אחד לומר בעניין הזה, אני אתמול שוחחתי עם אדם חרדי, ששחל את שני בניו לוחמים שנפלו בקרבות בעוטף עזה, בשמחת תורה, ב-7 באוקטובר. והמסר שלו היה, ואני רוצה להעביר את זה גם כאן, שאחרי מה שקרה, אי אפשר להמשיך. אי אפשר להמשיך בצורה שבה היינו, ואנחנו צריכים לעבוד יותר ויותר על חיבור ועל איחוד בתוכנו. אני רוצה לראות לך, אתה יודע מה, ממש בעניין הזה, אני רוצה לראות תמונה שעלתה ברשת בשבוע האחרון, של אבא חרדי מחבק את ביתו. כן. אתה יודע, דווקא עם התמונה אין לי הרבה מה להגיד על התמונה, אבא מחבק את ביתו. למה הבאתי את זה? תראה, ברשתות התמונה הזאת עלתה גם בסטטוסים מצייצים ואתרים אחרים, והתגובות זה העניין. כל הכבוד, איזה יופי, כבוד לכולם, מרגש מאוד, תמונה מדהימה, בין התמונות היפות בעולם, קבלה, כמה זה פשוט, כמה זה יופי, כל הכבוד, אבא למופת. עכשיו, משהו שהוא לכאורה, הדבר הכי, הכי פשוט בעולם, אבא מחבק את ביתו, בגלל שאתם הרגלתם אותנו בזמנו, שאמור להיות איזשהו פער מטורף בין האב החרדי, כנראה לביתו שאינה חרדית, או לא יודע מה, במה היא מאמינה ומה לא, פתאום תמונה כל כך תמימה וכל כך שגרתית הופכת להיות לאיזה משהו. מה קרה? אבא מחבק את ביתו, זה הכל. למה כזה לעשות מזה סיפור? הסיפור נעשה בגלל מה ש, אתה יודע, כל מה שהרגלתם אותנו במשך השנים. אז אנחנו הרגלנו, זה לא ואנחנו השמים. פגענו. זה תחשוב, אתה מדבר עכשיו, תחשוב באיזו תודעה היינו, שהדברים האלה הם כל כך לא הגיוניים, עד שהתמונה התמימה הזאת מגיעה, ופתאום כולם מתפעמים. אז זהו, שאתם יצרתם לעצמכם תודעה, חייתם בתוך תיבת תעודה. זה לא בא משום מקום. כן, יש אנשים, זה לא בא משום מקום. יש קהלים גדולים. שנייה, אני אומר לך גם בעניין של התמונה הזאת, אבל התקשורת, וזו תופעה שכבר קורית שנים על גבי שנים, חיה בתוך תיבת תעודה, מספרים לכם מה זה חרדים, אתם לא מכירים באמת חרדים, אתם לא יודעים מה זה הציבור החרדי. ההיכרות שלכם, ההיכרות שלכם עם חרדים מתחילה ונגמרת באמנון לוי שנכנס לחדרי זה, וכל מיני דברים, כל מיני תופעות שוליים שמקצינים אותם ומפקחים אותם. אתה לא מכיר חרדים שמתנכלים לבנים שלהם שהולכים או שחוזרים? אני מכיר גם חילונים שמתנכלים לבנים שלהם שחוזרים בתשובה ותופעות אחרות. ממש לא, ממש לא. אתה רוצה לחשוב ככה, וזה תיבת התעודה שאתה משכנע את עצמך, כי הרבה אנשים, לצערי כמוך, באים עם כל מיני סטיגמות מהבית, וכל מיני סטריאוטיפים, ומנפחים אותם, ולא מוכנים לשמוע, לא רוצים להכיר באמת, מחפשים לחזק את עצמם, בכל מיני תופעות, אבל המציאות, יש פער גדול. אם גבר בחברה החרדית הולך להתגייס, יש הבדל גדול. לא היו נגדו שהוא יכול לחזור הביתה עם מדים, לא יוצאים נגדו. החברה החרדית היא כל כך גדולה, מקבלים אותה. בוודאי שכן, בוודאי שכן. החברה החרדית היא כל כך גדולה וכל כך מגוונת, שבכל כל הדברים שאתה מנית עכשיו, רוב החרדים שאני מכיר, מקבלים ובשמחה ולהפך. מה אתה אומר? יכולים לספר לך. אבל אתה חי בתוך תיבת תעודה, שכל היום אתה שומע את האלה שמחפשים. שמע, אני מראה לך דברים שרוצים לרשת, זה לא אני חושב. לא, לגבי התמונה הזאת, כן, אני יכול לומר לך שאני לא התעלפתי מהתמונה הזאת. זאת אומרת, זה לא מה שהפתיע אותי. אז אתה חי בתיבת תעודה, לא אני. אז אני מראה לך את התגובות ברשת, ואני אומר לך שמה שהיה אמור להיות הכי תמים ורגיל, פתאום מתקבל כזה משהו מדהים. זו תמונה שאנחנו לא רואים אותה כל יום, לא תמיד אנחנו רואים אותה, אבל זו תופעה שקיימת, וזה שאין תמונות, וזה שלא מראים את זה כל היום בתקשורת, זה אולי בעיה של התקשורת, זה לא בעיה של הצופים שהתרגשו מזה, וזה בסדר גמור שאנשים התרגשו. כן ירבו תמונות כאלה. אני רק חושב שכן ירבו יותר היכרות ויותר העמקה במה שקורה בחברה החרדית, ולא לחיות לפי הסטריאוטיפים והסטיגמות שמאכילים אותנו כל היום בתקשורת. אוקיי, תודה רבה שניאור. עד כאן יהודי ודמוקרטי. לפני סיום אנחנו נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו דמוקרטיבי. תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכן. שיהיו לכולנו ימים טובים ושקטים יותר. תודה רבה.